במסוקים אני חושבת שהדבר הכי כיף זה לטוס נמוך, וטסים, וזה מרגיש כמו איזה טיול ג'יפי מהיר כזה. רואים את הכל, את כל השטח, רואים חיות שרצות מתחתיך, נוחתים בכל מקום כמעט, וזה חוויה מדהימה. 36 טייסים חדשים בחיל האוויר עמדו היום על רחבת המסדרים של בסיס חצרים וקיבלו כנפי טיסה. 35 גברים ואישה אחת, סגן ליאור. סגן ליאור. פגשתי אתכם בטיסות המסכמות. פגשתי קבוצת לוחמים מקצועית וערכית. ליאור, לוחמת צוות אוויר המסיימת את הקורס כטייסת מסוקים. כמה אנשים התחילו איתך את הקורס? 16 בנות. אז למה רק אחת מסיימת? אני חושבת שזה תלוי בכמה מתחילות. לפי דעתי, אם היו מתחילות יותר, אז היו מסיימות יותר. זה יחסית מספר מועט של... אם התחלנו 16 נשים, אז התחילו איתנו עוד 200 ומשהו בנים. אז המספרים מדברים. כל מי שהייתה פה, אני יכולה להגיד שהיא הפסיקה השתתפות בגלל הטיסות או ועדות כאלה ואחרות. אף אחד לא הפסיקה בגלל הדברים הפיזיים. היא בת 23, מסיימת בתפקיד טייסת מסוק בלקוק. את הקורס היא התחילה אחרי 2 בצבא, בתפקיד מדריכת סימולטור. אחרי 2 כזה הרגשתי שאני צריכה לעשות איזשהו שינוי. שנמאס לך להדריך על הסימולטור ואת רוצה לטוס בעצמך. כן, היה שם איזה משהו כזה, והרגיש לי שאני צריכה לגוון. אני זוכרת שבאתי לפה בתור מדריכת סימולטור לאיזה קורס שעושים פה, בחצרים. וראיתי איזושהי מישהי בקורס, בתורנות מטבח על מדי ב' איפשהו בחדר אוכל, והסתכלתי עליה ואמרתי, אני חייבת לנסות גם. לא יודעת למה דווקא הסיטואציה הזאת קרצה לי, יצאתי מהחדר אוכל, ואני זוכרת את השיחה שטלפנתי לאמא, ואמרתי לה, אמא, זוכרת מה שדיברנו, אני מרגישה שאני חייבת. היו שלבים פיזיים שאמרת גדול עליי? אני זוכרת, כי השלב השני הוא שלב של ניווטים והרבה מאמץ פיזי, אבל התחושה הכי מספקת בעולם לעשות ניווט של 36 קילומטרים בדד, בלילה, להתחיל אותו ב8:45 ביום לפני ולסיים אותו ב9:45, אחרי שהלכתי כל הלילה לבד במדבר, ושלא חשבתי שאני אעשה את זה אפילו, זה כיף גדול. כ-600 נערים ונערות ניגשים מדי שנה לגיבוש טייס. את הקורס בסופו של תהליך ארוך יסיימו בין 30 ל-40. בקרוב תהיה מפקדת טייסת לראשונה בחיל האוויר. סגן ליאור היא האישה 49 שמסיימת את הקורס היוקרתי. אני חושבת שאם מישהי יושבת בבית וחושבת אפילו את הספק הכי קטן אם היא רוצה לבוא ולנסות, או מישהי שיש לה איזשהו חלום, אז מאוד חשוב לבוא ולנסות, כי אני חושבת שזה לגמרי אפשרי. לנשים יותר קשה לסיים קורס טייס מגברים? אני חושבת שלא. אותו דבר. כמו שלי יש את הקשיים שלי, אז לגבר יש את הקשיים שלו. מסיימת 3 שנים של קורס טייס. תני לי רגע אחד הכי קשה בכל הקורס. יש לנו סולו שעושים במסוקים. אנחנו טוסים על הסייפן בשלב הראשון, וטסתי לבד. זה היה בטיסת סולו האחרונה, ואני מגיעה לשטח בים המלח, ואני צריכה לנחות ב2 נקודות, שיום לפני זה הייתי שם עם המדריך. ובאחת הנקודות, משהו ככה, הייתה לי נחיתה פחות טובה, וממש הייתי צריכה להדמים בשטח לבד, ולעשות משהו לא סטנדרטי. ואני זוכרת את עצמי יושבת ככה במסוק, לבד על איזה צוק במדבר, שם בים המלח, ויש שקט, ואני רגע מבינה מה קרה מהקלט, וזה רגע כזה שאתה מבין שבאמת הכל באחריות שלך, הכל בידיים שלך. מה שתעשה ואיך שתתכונן, ככה בסוף יצאו הדברים. זוכרת את זה כרגע מאוד משמעותי. מחכה כבר להתחיל לטוס מבצעי? כן, מחכה מאוד. בשביל זה אנחנו פה. את יכולה לספר על איזה חוויה שאמרת, איזה יופי? מגיעים בצ'ק הראשון, עולים על המסוק ממש פה, וכמו שהמסוקים האלה ממריאים, פתאום עולים לריחוף הזה, שאף כלי לא יכול לעשות את זה. ואני זוכרת כזה חיוך כזה שנפרץ לי, שאמרו לי, לא משנה מה קורה, איך שהם ממריאים, תחייכי. ואני זוכרת איך אני עושה את זה, וזה היה כיף. אבא שלה, תת-אלוף בחיל האוויר, היא בוגרת מגמת פיזיקה, הייתה בתנועת נוער, הכל לפי הספר, בעצם כמעט הכל. הרישיון נהיגה איזה טסט? טסט 5. טסט 5? כן, טסט 5. כל מי שעבר טסט 5 ומעלה מוזמן לקורס, אני בטוחה שתצליחו.